אני הגעתי לכתיבה של הקליגרפיה בגיל 14 כבר, ואני זוכרת שישר התחברתי ומאוד מאוד אהבתי את זה, ובעצם מאז אני כותבת כל הזמן. וכשאנחנו התחתנו, הכנתי את הכתובה שלי, והיא באמת מלווה ככה את המשפחה שלנו. אז כתבנו בשישי בשבת, 10 ימים לחודש מנחם אב, תש"ס, למניין שאנו מונים כאן בכפר הס במדינת ישראל, אמר מיכאל פזי לשירי לנצר, אני שמח על הגורל שיפגיש בינינו, ועל החברות והשיתוף שנרקמו בין שנינו, אני אוהב אותך, יפה ומקסימה שלי, אהבי אותי וחיי עמי. אני מאוד אוהבת את זה, כי זה בעצם להיות בקשר עם אנשים גם בשלב מאוד משמח בחיים שלהם. שהם מאוד מאוהבים, ואני מאוד מתחברת לדבר הזה. ומצד שני, גם להיות מחובר בחתונה עצמה לדבר שבעיניי יש לו הכי הרבה משמעות, שזה בעצם המהות של החתונה, שזה הכתובה. הכתובה היא מסמך ההתחייבויות של האיש כלפי אשתו. היא מסדירה את ההתחייבויות של האיש כלפי האישה, במשך תקופת הנישואים, או חס וחלילה במקרה של פירוק הנישואים בעקבות או אלמנות או גירושין. מהבחינה הזאת אנחנו מבינים שהכתובה מסדירה זכויות טכניות, אבל אם אנחנו מסתכלים באמת על מהי המהות של הכתובה, אנחנו מגלים שהכתובה היא ממש ציון דרך חשוב מאוד בתולדות עם ישראל ובתולדות ההגנה על זכויות הנשים. הכתובה בעצם נועדה חוץ מהסדרת הזכויות כלפי האישה, גם לתת לבעל לחשוב פעמיים לפני שחס וחלילה הוא מגרש את אשתו. ולכן מהבחינה הזאת זה אבן דרך ראשונה בדרך להשוות את זכויות האישה לזכויות האיש. מה שחשוב בעצם בכתובה כדי שתהיה קשרה, ואני מדברת עכשיו על כתובה דתית, אורתודוקסית, זה בעצם שהטקסט יהיה מדויק, שלא יהיה חסר יוד או כל אות אחרת, שלא יתחברו שתי אותיות ביחד, שהחף לא תראה כמו ב', שהוו לא יראה כמו ז', דברים, שהדברים יהיו מאוד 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 ברורים, וגם שהשורות יהיו מלאות. זה כמו לחתום על צ'ק, שמשני הצדדים צריך לעשות את הקו, שאי אפשר יהיה להכניס משני הצדדים עוד מספרים, אז אותו דבר, זה בעצם שטר כתובה. אז קודם כל צריך לדעת שהכתובה היא מסמך משפטי מחייב לכל דבר ועניין, בין מבחינה הלכתית ובין מבחינה משפטית בבתי משפט בישראל. אבל אם זוג חותם על סכום שהוא בלתי הגיוני לחלוטין, ישנה טענה משפטית הלכתית שנקראת אסמכתה, והכתובה הזאת נפסלת עוד הרבה לפני הגירושים. ברגע שהיא תגיע לרבנות, הרבנות תשלח את הכתובה בחזרה למלא אותה שוב בסכומים הגיוניים, על מנת לא לייצר מצבים מעין אלו. זוגות שמזמינים אצלי כתובה, הם לא רואים את הכתובה לפני. הם באים, הם רואים עבודות שלי, בעצם צילומים של עבודות, ואנחנו מדברים על איזשהו, איך שתראה הכתובה ואיך הם רואים את העיצוב, וזהו, והם הולכים. ובעצם הפעם הבאה שאני פוגשת אותם, זה כבר הכתובה מוכנה. עכשיו, באיזשהו מקום זה משהו שיכול ככה קצת להפחיד ולהלחיץ גם את הזוגות וגם אותי. מצד שני, באמת התגובות הן כל כך טובות, הזוגות מאוד מאוד מתרגשים. פתאום שהם מחזיקים את הכתובה, הם פתאום מבינים שהם הולכים להתחתן. יש ממש נשים שככה קשה להם לדבר מאוד מאוד, זה שלב מאוד מאוד מרגש. אני כל פעם מתרגשת מחדש. כל פעם במתח מחדש, וכל פעם כשהם מגיעים אני מתרגשת מחדש.